צהריים טובים, תלמידים. המנהל במפ. גוש חי, עלה. ובכן, גוש חי, דבר. תהיל אווירה לי תרדיפה ראויה. החתול שלך לעולם לא יוכל אותך אם תהיה לו הזדמנות. שובל בשמיים. לא, גוש חי. אמרתי דבר, לא אמרתי קשקש. תשכב, בבקשה. מלא חיים כל כך. כשגברת בלייט סיפרה לי על הגוש החי שלך, הייתי חייב לגשת. לראות ממה הוא עשוי. יש לי רשימת חומרים כאן. לא. קיווינו למבט מקרוב. ווילאו, אתן לך את הכבוד לחיתוך הראשון. זה לא אפשרי לחתוך בני אדם, נכון? ווילאו, קדימה, עשי את החיתוך הראשון. חכה, מנהל במפ! תנגיף! מהר! הם בורחים! לא, הם לא יגיעו רחוק. הכל קרה באשמתי, ווילאו. רק רציתי לראות איך בית ספר לחישוף אמיתי נראה. נו, אז מה את חושבת? הוא ממש נחמד. אוקיי, אנחנו צריכות לצאת מכאן לפני... שבמפ ינעל אותנו בפנים. אצילו, אצילו, אצילו! בעיות עם התלמיד שלך? כן, כן! בטוח שאתה צריך את העזרה שלי? אולי הוא רק רוצה עוד שיעורים מהמורה המבריק שלו? בבקשה, תעזרי לי, את יכולה לקרוא לי מר וויגל! אוקיי, מר וויגלס, הנה מה שאנחנו הולכים לעשות. זה נורא, אני לא יודעת מה לעשות. אמיתי צודקת, אני רק חצי מכשפה ווילאו. את מכשפה שלמה ווילאו, ואת נהדרת. ומי שאי פעם אמרה לי שמכשפה טובה היא רבה תושיה. זהו זה. את מתכוונת לכדור הרפש הזה? לוז, זה זרע. מזל גדול שיש לך אותו. כן, מזל גדול שמישהי אמרה לי לשמור עליו. בבקשה, תצמח! בלתי רגיל. הנה היציאה! לא מהר כל כך! אני לא אתן לכן להימלט בקלות כזאת. תני לי את הטאג שלי! גושים חיים! לתקוף! אוהבים וחייבים לראות, מחכה לכם בערוץ דיסני.